Dogma. אוקיי. נעשה את זה בכמה חלקים. תאי A שווה ל-1, 2, 3, 4. א', הראה ש-A הפיכה. ב', חשב את A במינוס 1. וג', כתוב את A כמכפלת מטריצות אלמנטריות. וזה עונה לשאלה שהייתה קודם, תן דוגמה מספרית לתהליך שעשינו לפני 10 דקות. אוקיי. טוב. פתרון. א', כדי להראות ש-A הפיכה, בואו נראה שאני יכול לדרג אותה ל-I. נראה שאפשר לדרג את A 1, 2, 3, 4 ל-I. אוקיי. אז 1, 2, 3, 4. פעולה ראשונה תהיה לאפס את ה-3, שזה R2 מקבל R2 פחות 3 R1, אז אני מקבל 1, 2, 0, מינוס 2. פעולה שנייה, R2 מקבל R2 חלקי מינוס 2, מהפה הופך לי את המינוס 2 ל-1. מה? זאת, להביא את זה לאחד. אחד, שתיים, אפס, אחד, ופעול... R2 מקבל R2 חלקי מינוס 2. ופעולה אחרונה, R1 מקבל R1 פחות פעמיים R2, ואני מקבל 1, 0, 0, 1. הגעתי ל-I, ולכן המטריצה הפיכה. מה? היה אפשר לשלב ב' א' וב'. היה אפשר לשלב את זה כבר? כן, כן. עכשיו ב' נחשב את A במינוס 1. אוקיי, אז מה אני עושה? כמו שאמרתי קודם, לוקח את 1, 2, 3, 4, שם על ידה את 1, 0, 0, 1. פשוט לוקח את A ואת I. בסדר? עכשיו נבצע את אותה סדרת פעולות על שתיים יחד. פעולה ראשונה זה... מה? אני לוקח את A ו-I ומדרג קנונית את A, אז צד ימין יגיע לאלה. לא, אני... שנייה. R2 מקבל R2. פחות 3 R1. אוקיי. 1, 2, 0 מינוס 2. 1, 0 מינוס 3, 1. פעולה הבאה. זה R2 מקבל R2 חלקי מינוס 2, זה 1, 2, 0, 1,
1, 0, 3 חלקי 2 מינוס חצי, ופעולה אחרונה, R1 מקבל R1 פחות פעמיים R2, אז זה יהיה 1, 0, 0, 1. 3 חלקי 2 מינוס חצי נשאר אותו דבר, ולמעלה עכשיו יהיה מינוס 2 ו... 1. עכשיו, הדבר הזה הוא A במינוס 1. למה? כי הגעתי פה ל-I, ולכן מצד ימין רשום לי A במינוס 1. זאת אומרת, קיבלתי מזה ש-A במינוס 1 זה... ואם רוצים לבדוק בדיקה, שנייה, רק אני רושם את הבדיקה. בדיקה. 1, 2, 3, 4 כפול מינוס 2, 1 שורך חלקי 2 מינוס חצי. האם זה באמת נותן לי את I? זה מינוס 2 ועוד 3 זה 1. 1 פחות 1 זה 0, 6 פחות, מינוס 6 ועוד 6 זה 0, ו 3 פחות 2 זה 1. כן. כפל. היית יכול לדלג על א', עשית את זה כל יחידה בנפרד. מה? הבדיקה רק אני אוהב את זה שלא טעיתי. אני אומר, וזה דבר שהוא מאוד חשוב, כי אם אני מגיע שקיבלתי I, אז אני יודע שהתוצאה שקיבלתי היא לא שגויה.